It's okay, sweetie. Kulam will maybe need more time. Okay. Can. May I love, sweetie. It's not for sure. אז גם זה צורה אהבה לקדוש ברוך הוא. שם היה צורה אהבה לאשתו, זה צורה אהבה לקדוש ברוך הוא. נפשי חמדה בצל ידיך, לדעת קורא שדיך. הוא אומר, הנפש שלי השם משתוקקת לדעת אותך. מספרה כבודך ולא ראיתיך. אני מספר את הכבוד שלך, השם, אפילו שלא ראיתי אותך. חנך ולא ידעתיך, ויד נבריך בסוד עבדיך, דימית האדם כבוד עדיך, דימו אותך ולא כפי ישך. ובעצם ביצירה הזאת הוא מסביר